שלום לכולם, ברוכים הבאים, שמי ארז בטט, ואני שמח מאוד מאוד לארח היום את נטלי זייתוני בשרשרת מדע ותודעה בערוץ הפודקאסטים הקהילתי, שנקרא סיפור 555. והיום אני רוצה לדבר עם נטלי על נושא התודעה, נושא המציאות. יש למעלה מ-300 תיאוריות של תודעה בעולם. אני חושב שאחת המעניינות ביותר שנתקלתי בהן, בתור אדם שחוקר את הדבר הזה, ויש לו גם אחת משלו, אחת המעניינות ביותר שנתקלתי בהן, הן של נטלי. אז שלום נטלי. שלום ארז, טוב להיות איתך פה. הנה נפגשים שוב, זה לא המפגש ראשון שלנו, וכל פעם זה מרגש אותי מחדש לראיין אותך. אז אני רוצה, אין לנו הרבה זמן, ויש המון המון מה ללמוד על מה שיש לך להביא לעולם, אז אני רוצה להתחיל בשאלה מאוד מאוד פשוטה. כמו שאמרתי, יש כל כך הרבה תיאוריות. מה מיוחד בתיאוריה שלך? מה את מרגישה שאת מביאה לעולם שאנשים צריכים לשמוע? הדבר הכי מיוחד מהתיאוריה, אחרי שנים שאני מתעסקת איתה, זה שהעולם עשוי מחלקיקי חוויה, ומתפתח דרך חלקיקי חוויה. וחלקיקי החוויה האלה, בעצם כדי שתהיה חוויה צריך להיות כלי. כדי שיהיה כלי, הכלי הזה עובר תהליכים ומבנים ומשתנה בזמן מרחב. מה זה זמן מרחב? זה שאלה אחרת לגמרי. אבל זה שיש כלי והכלי יש לו, הוא בעל חוויות, החוויות האלה מפיקות חלקיקי חוויה, ודרך חלקיקי החוויה שכל מה שקיים מפיץ, כל חלקיקי החוויה האלה בעצם מרחיבות ויוצרות ומתהוות ליצור את היקום שלנו. אז זה לדעתי הדבר הכי מעניין והכי חדשני, ואני גם לא שמעתי את זה בשום מקום, אז זה גם הופתיע אותי כשהתחלתי להתעסק בזה, שהעולם עשוי מחלקיקי חוויה. ועכשיו השאלה, מה זה חלקיק של חוויה? אז יש לי זה בהחלט באחת השאלות, אז בואי נקפוץ ישר לשאלה הזאת, למה את מתכוונת שאת אומרת חלקיק חוויה? כי יש הרבה תיאוריות שאומרות שהתודעה כולה בנויה מאנרגיה, מרטטים, אבל לא שמעתי בשום מקום חלקיק חוויה. אוקיי, אז רטטים ואנרגיות הם איכויות של הכלי שעובר את החוויה. זאת אומרת, אם יש לי סלע, או אם יש לי כלב, או אם יש לי חלקת אדמה, או אם יש לי את הגוף שלי או את הנפש שלי, כל המבנים האלה, כל הזמן, עצם היותם, עצם הווייתם, עצם זה שהם קיימים, הם כל הזמן משדרים ומפיצים את האור שלהם, את החתימה הנשמתית שלהם, את המהות שלהם, את המבנה שלהם ואת התהליכים שהם עוברים. זאת אומרת, כל דבר שקיים בהכרח הוא חווה משהו, גם אם אנחנו לא יודעים לקרוא את השפה של הסלע או ההר או האוקיינוס, עצם העובדה שהדבר הזה קיים בהכרח אומר לנו, לפי המודל של אינסולמן, שהדבר הקיים עובר חוויות, והחוויות האלה בעצם כל הזמן משדרות אדוות דרך חלקיקים, גלים ושדות, וכך שהתודעה והתדרים שאתה ציינת בתחילת השאלה, הם רק איכויות של השדה שהכלי משדר. אז בעצם כולנו פה משדרים כל הזמן את השדה שלנו, השדה שלנו בנוי מרטטים, תודעה, והמהות הכי גדולה, אם אתה נכנס למהות הכי בסיסית, אלה יהיו חלקיקי חוויה. ועכשיו השאלה באמת, מה זה חלקיק חוויה? מה הגודל שלו? איך רואים אותו? איך מזהים אותו? מה ההבדל בין חלקיק חוויה שלי לחלקיק חוויה שלך וכדומה? או של סלע, נשמע שגם הסלע, האבן עצמה חובה, נכון. והיא משתתפת בדבר הזה. אבסולוטלי. אז מה זה בעצם מציאות, לפי אינסולמנט? אז לפי אינסולמנט בעצם מציאות זו, כשאני בעצם כלי, ואני משדרת את חלקיקי החוויה שלי, ויוצרת את השדה סביבי, השדה וכל ההטבעות שאי פעם קרו בשדה, אולי בחזית של השדה, אולי ברקע של השדה, כל מה שקורה בעצם בשדה הזה, זה בעצם המציאות שבה אני חיה. אולי אם יהיה לנו זמן אני אביא כמה הדגמות, יש לי כמה מודלים שממש מאיירים ומסבירים את זה,
אבל בעצם המציאות שלי זה מה שקורה בשדה שלי, מי נמצא בחלק החזיתי, מי נמצא ברקע, מי נמצא במודע, בתת מודע, מי נמצא באפיקי זמן נוכחיים או אפיקי זמן אחרים. זאת אומרת, המציאות זה כל מה שמתרחש בשדה שלי, והחוויה של המציאות מאוד קשורה לכלים הסנסוריים והכלים התפיסתיים שאני מפתחת. זאת אומרת, אם אדם פיתח נניח כלי של זיכרון, שהוא כלי מאוד מאוד חזק אצלו, אז הכלי הזה של הזיכרון הוא בעצם כלי שמאפשר יצירת מציאות בכיוון אחר, לעומת אדם שפיתח כלי אינטואיטיבי או כלי רגשי, או כלי של יכולת חישוב מתמטית מאוד מאוד גבוהה. כל הכלים שמתפתחים לנו בגוף, וכל אלה הם כלים, בעצם משפיעים על יצירת המציאות שלנו, והמציאות היא תמיד נוצרת בתוך השדה הזה שאני כל הזמן נמצאת בו ומחוללת בו, והמציאות שבה אני מתקיימת, כל הזמן בעצם יש כמו נביאה, והנביאה הזאת כל הזמן לוקחת את האנרגיה מהמודע, מהתת מודע, מכל השדות שאני קיימת בהם כרגע, ומנתבת אותם דרכי, ואז מוציאה חלקיק חוויה חדש. אז בעצם יש פה תהליכים מאוד עמוקים שקורים בו זמנית. אז בעצם את מתארת מציאות, אם אני מבין נכון, שיש יותר ממציאות אחת, כי אם המציאות נוצרת על ידי השדה שלך, אז לי יש את המציאות שלי, לך יש את המציאות שלך, אז according to installment, איך המציאויות מזדווגות לדבר אחד, ומה זה מציאות סובייקטיבית מול אובייקטיבית. את מבינה לאן אני חותר? מנסה להבין פה את איך הכל מתחבר. נהדר, נהדר. אז זה נכון שאני חיה בעצם בתוך המציאות שאני מחוללת בשדה שלי. אני מחוללת את המציאות בכל רגע ורגע. אתה מחולל את המציאות בכל רגע ורגע. המציאויות שלנו, נניח אתה חי במציאות שלך ואני חיה, אתה באבו גוש כרגע, אני כרגע ביוון, כל אחד חי את המציאות שלו בהרבה מאוד כמו שטף של תנועה ומבנים שעוברים דרכנו, כל אחד בפינת העולם שלו, ופתאום המציאויות שלנו התאחדו. למה הם התאחדו? כי אנחנו שנינו מפתחים מודלים, גם לך יש בית ספר ומודלים של תודעה, ואתה חוקר את זה, וברגע שאנחנו שנינו, בעצם יש לנו איזשהו רזוננס, והרזוננס הזה זה שתי המציאויות, שעד עכשיו נניח כל אחד עסק בשלו, אבל בגלל שהיה איזשהו רזוננס סביב התודעה והמציאות ומודלים, אז פתאום התדר שלך הופיע חזק אצלי, והתדר שלי הופיע חזק אצלך, ואז יש רזוננס. אז מציאויות, כמו כל שדה אחר, עובדות על רזוננס, ועובדות על מצבי תודעה, ועובדות על אנרגיות. זאת אומרת, אם יש מישהו שאפילו נמצא במרחב אחר לגמרי, נניח אפילו לא בתוך הגלקסיה או פלנטה שלנו, אבל התדר של המציאות שהוא יוצר, איך שהוא עושה רזוננס, עושה איזושהי עלימה אנרגטית, תדרית, תודעתית, פתאום אנחנו באותה מציאות. זה כמו ה-wave function בקוונטום פיזיק, it collapses. מה זה collapse? collapse זה מכל האפשרויות, פתאום אפשרות אחת נבחרת. אוקיי? עכשיו, מציאויות יש בהן אינטראקציות, זאת אומרת, המציאות שלי והמציאות שלך, יש להן אינטראקציות, למרות שאנחנו חיים בשני עולמות אחרים לגמרי, אבל יש להן אינטראקציות והן מתמזגות, משתפות, עוזרות אחת לשנייה, מאתגרות אחת. המציאות היא ממש כמו ישות בפני עצמה. זה ישות אנרגטית, תדרית, תודעתית בפני עצמה. ההבדל בין מציאות, נגיד שאני מחוללת ככלי, לבין מציאות שאתה מחולל ככלי, זה כל ההיסטוריה וכל התדרים והמבנים שאנחנו יצרנו. אבל זה נכון שמציאויות יש בהן אינטראקציות. אז לכן אם אדם פוגש את עצמו במציאות שהיא קשה, או נגיד מציאות שהיא מורכבת, אפילו נגיד המציאות במזרח התיכון, שהיא שונה מאוד מהמציאות בשוודיה או נורווגיה, אז צריך לראות... או יוון. או ביוון, אז צריך לראות מה המציאות הקולקטיבית או האזורית, כי מציאויות, יש בהן גם נגיד המציאות של העם היהודי, היא שונה מהמציאות של העם השוודי או העם ההודי, אוקיי? כי יש, כל מה שאני מדברת עליו לגבי חלקיקי תודעה, חלקיקי חוויה, לגבי כלים, לגבי מציאויות ושדות,
כל הדבר הזה הוא נכון לכל אורך הספקטרום, בכל רמה של רזולוציה. זאת אומרת, גם ברמה של הפלנק סייז, 10 במינוס 35, עד לרמה הקוסמית האינסופית, בכל רמה שאתה תלך יש חוויה, יש שדה, יש מציאות שנוצרת בעקבות זה, ואז יש אינטראקציות בין השדות, אוקיי? אז יש גם חוויה וגם שדה אזורי של המזרח התיכון, והשדה הזה גם בהתפתחות. זאת אומרת, השדה הוא כמו ישות בפני עצמה, שהיא בהתפתחות. אז את מתארת איזשהו מצב ש-as above, so below, והכל זה בעצם איזשהו שדה של חוויה, שמורכב מחלקיקי חוויה. אז אני ממש מבין פה את הסובייקטיביות של המציאות, בהתאם למקום והזווית ממנה אתה מסתכל. אז אני רוצה רגע לקחת אותנו ממש לרמת החומר, ולשאול, האם על פי אינסולמנט קיים חומר? דהיינו, האם יש מציאות אובייקטיבית שאומרת שהעת הזה אכן קיים? האם יש בכלל מציאות אובייקטיבית? האם קיים דבר כזה? כי אם הכל חלקיקי חוויה, אז הכל סובייקטיבי. נכון. מה זה מציאות אובייקטיבית? מגדל התאומים היה קיים לפני ה-9 בספטמבר, ה-11 בספטמבר 2001, ועכשיו הוא לא קיים. מציאות אובייקטיבית. למה הוא לא קיים? זה כבר סובייקטיבי, איך הרגשתי, איפה הייתי, זה כבר סובייקטיבי, אבל הבניין עצמו, אם תלך עכשיו לניו יורק, הוא לא קיים. אז האם זה מלשון אובייקט, האובייקט שם? אז המגדלים עדיין קיימים בממד אחר, במציאויות אחרות. במציאות ארץ, המציאות הגשמית, הארצית, האנושית, שאנחנו כמו מסכימים לה, כקולקטיב אנושי, 8 נקודה כמה ביליון איש, שאנחנו מסכימים במציאות הזאת, יש כמו איזשהו הסכם שהמבנה הזה לא קיים. אבל זה לא שהוא לא קיים, הוא קיים. ברגע שמשהו קיים את עצמו, הגיע אפילו לידי קיום, אפילו לרגע, הוא קיים. הוא קיים במציאות ובפאבריק, כמו במרקם של המציאות, הוא קיים. בתודעה, כי הנה עובדה שהעליתי אותו, הוא קיים בתודעתנו, אז נכון. הוא קיים איפשהו. הוא קיים בתודעה, הוא קיים בתמונות, הוא קיים בהרבה מאוד סרטונים שהוקלטו, הוא קיים. השאלה מי המתבונן, מה הזווית והפרספקטיבת התבוננות, ולמה הוא קורא קיים. כי אם אנחנו מסתכלים על פיזיקה קוונטית, אנחנו יודעים ש99.999 של משהו שהוא כביכול מאוד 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 מוחשי, כמו נניח הסלע הזה שהוא הגיע מכאן, משהו מאוד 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 מוחשי, אם אתה מסתכל מבחינה קוונטית ומבחינה פיזיקלית, 99.99 לא קיים בעצם. זה כוחות שעובדים בין האטומים ובין הכוחות הסאב-אטומיים ובין האלקטרון וכל המבנים שבעצם יוצרים תחושה כאילו זה סוליד, אבל זה לא ממש סוליד. אוקיי? למה אני אומרת את זה? כי אין משהו אובייקטיבי, אבל יש הסכמים. זאת אומרת, אנחנו מסכימים כקולקטיב, שפעם היו מגדלים, ועכשיו פיזית הם לא נמצאים. אבל הם נמצאים כן. אז זה קצת מזכיר לי את האינדיאנים שהסתכלו על הספינות שמגיעות לארצות הברית, ולא ראו אותם, כי קולקטיבית הם לא ידעו מה זה ספינה, אז זה כזה. בעצם אנחנו יוצרים את המציאות על פי הסכמי החוויה. יפה מאוד, איזה מהמם, הסכמי חוויה. עוד אף פעם לא חשבתי על זה, והנה עכשיו אתה נותן לי עוד חומר לכתיבה, נהדר. בדיוק. כן, זה תמיד נחמד שמישהו שאוהב את הדברים המופשטים האלה, מסתכל על הידע שלך, כי הוא תמיד נותן לך זוויות אחרות, ולכן אני תמיד אוהב לדבר איתך ולשמוע. וזה לא שפעם ראשונה אני שומע על אינסולמנט, אבל כל פעם את מזקקת את זה בצורה יותר ממוקדת, ואני כל פעם קולט יותר ומבין יותר, אז תודה על זה. אז רגע, אז בואי רגע ננסה לעשות פה איזשהו סדר, כי יש לנו כמה תודעות, נכון? אנחנו מנסים להבין, זה תיאוריית תודעה, שמסבירה איך נוצרת את המציאות וכל מיני דברים כאלה. זו תיאוריית מציאות. זו תיאוריית מציאות. אוקיי, אז לקחת אותי עוד צעד אחורה, אז תגדירי תודעה. תודעה
זה כל דבר שקיים, כל דבר differentiated, שהבדיל את עצמו ממרחב הפוטנציאלי, מרחב האור העליון, שהכל שם כמו בפוטנציאל, כל מה שהצליח להבחין את עצמו ולהבדיל את עצמו ו-come into being, ברגע שמשהו מבדיל את עצמו ונכנס לממד כביכול ממד הקיימות, ממד אני קיים, הדבר הזה מודע לעצמו. זאת אומרת, במרחב הפוטנציאלי ובמרחב נניח אור עליון ובמרחב הפרימורדיאלי, כמו הפרימורדיאל סופ, שם כביכול הכל עדיין ממוזג, ואין שם, אם קיימת תודעה, התודעה לא מובחנת. ברגע שמשהו הפך להיות קיים, הוא מודע לעצמו, והוא מודע לכל התהליכים שהוא עובר, ואפילו אני רוצה להגיד שהתודעה, בגלל שהיא מהות, על פי אינסולמנט היא מהות, ותודעה היא דבר שהבחין את עצמו כדבר, בשלבים מאוד מאוד מוקדמים לפני שזמן ומרחב הגדירו את עצמם. זאת אומרת, אני קיים, אני מודע. כל דבר מודע לעצמו, אפילו הסלע הזה. אנחנו פשוט לא יודעים לקרוא ולהבחין בין התודעה, זה כמו שעכשיו AI מצליח להגיד, בעצם הציפורים לא סתם מבלבלות פה על העץ, והדולפינים לא סתם מבלבלות אחת לשנייה, הן מקשרות בשפה. לכל דבר שקיים יש תודעה, ויש את השפה שבה הוא משדר את המציאות שלו ואת החוויות שלו. אז תודעה בעצם זה איכות של קיימות, it's a quality, it's inherent in existence. אז אוקיי, אני חושב שאני מבין, אז בעצם אם אני חושב על זה, הרי כל אומרים, יש לנו תודעת שכל, תודעת גוף, תודעת רוח, איך כל הדברים האלה בפני עצמם יוצרים מציאות? כי זה צריך לעבוד באיזושהי אינטגרציה. נכון, איזה יופי. ואם תודעה זה מהות, אז מה ההבדל בין מהות שכל לבין מהות נפש? את מבינה לאן אני הולך. אני מנסה להבין את הניואנסים שלי כבן אדם, שעל פי אינסולמנט אני יוצר את המציאות על פי חלקיקי החוויה שלי. איפה פה נכנס השכל גוף רוח? שכל הוא כלי שהקולקטיב יצר, השדה הקולקטיבי יצר. כשהשדה הקולקטיבי יוצר כלי, כל אחד ואחד יכול להשתמש בו. זה כמו אפ כזה. זה אפ כזה האפליקציה שאנחנו מורידים מהענן, אותו דבר. המוח הקולקטיבי התפתח, ואז יצרת לך מוח או שכל, וגם יצרת מוח ושכל מאוד מאוד ייחודי לארז. המוח שלך והשכל שלך והדרך שבו הוא עובד, מבנה ומנגנון, הוא שונה משלי, שונה מהשכן, שונה מהסיני, היפני והדולפין, אוקיי? אז יש מבנה שהוא מאוד מאוד ספציפי לך, אבל יש גם מבנה קולקטיבי. אז יש כאן את השכל הקולקטיבי ואת השכל הפרטני, יש את הגוף שאתה פיתחת, תראה את הגוף של נטלי, תראה את הגוף של ארז, תראה את הגוף של הציפור או הדולפין, זה גופים אחרים, ואז יש את מבנה הרגש. כל המבנים האלה, יש עוד הרבה מאוד מבנים בעצם. לכל אחד ואחד מהמבנים, ברזולוציה, אז בעצם כל מה שאני עכשיו מתארת, קורה בכל סקאלה שאתה תתבונן בה. בסקאלה הסאב-אטומית ובסקאלה הקוסמית ומעבר, אוקיי? ויש כמו שדות, השדות האלה כל הזמן מתרחבים וצומחים, אוקיי? עכשיו, איך התודעה של המוח היא שונה מהתודעה של הלב ושונה מהתודעה של הגוף. תלוי בכלי, כי הכלי עצמו, גם הוא משדר חלקיקי חוויה, גם לו יש מציאות, וגם הוא בעצמו כמו לומד איך להסתנכרן עם יתר האיברים ויתר התודעות. אז זה נכון מאוד שלכל דבר, בעצם נכון, יש לנו ביליונים, טריליונים של תאים בגוף, התאים האלה, לכל תא ותא יש תודעה, ויש להם גם את התודעה התאית, ויש גם את התודעה של האיבר, ואז יש את התודעה של הגוף. זאת אומרת, יש כמו מעגלים הולכים וגדלים של איזושהי ריבונות שנוצרת. אז כרגע יש את הריבונות של ארז, שיש לו את התודעה של ארז, שהיא כמו איזשהו ממוצע משוקלל, אבל לא ממש ממוצע משוקלל, זה ממוצע מאוד מעניין, כי אם נגיד, חלילה יקרה משהו, נניח הכבד קורס או הלב קורס, פתאום תודעת הגוף היא השלטת, אוקיי? לעומת תודעת המוח. זאת אומרת, אתה בעצם, יש פה כמו מעגלים קונצנטריים,
שכל הזמן משדרים את התודעה שלהם ואת התודעה של הסביבה שלהם, כמו של המרחב סביבם או של המרקמים ושל השדה סביבם, עד שנוצר השדה שלנו. עכשיו, אתה לא נמצא בבועה, אתה נמצא במדינת ישראל, במדינה יש תודעה מסוימת, במרחב, באדמה שם, אז כל התודעות האלה כל הזמן מדברות עם עצמן, משדרות אחת לשנייה ומסתנכרנות אחת עם השנייה. כן, כמו שאנשים מתחילים לדבר על כן התחדשו הטילים, לא התחדשו הטילים, אז פתאום בתודעה שלך יש את יכול להיות שכן התחדשו, עד עכשיו לא שמעת על זה, אבל בגלל שהתחילו לדבר, אז זה כזה, אני מבין מה את אומרת, זאת אומרת, יש איזשהו, זה מזכיר לי בתקשור של חוק האחד, שכמו שאת יודעת, אני מאוד מאוד מכבד ומעריך, והנגשתי אותו במשך שנים, הם לא קוראים לישות ישות, הם קוראים לה מכלול שכל גוף רוח. אז זה קצת מזכיר לי מה שאת אומרת, שהדבר הזה יוצר איזשהו מכלול של חוויה, והדבר הזה, זה מה שיוצר בעצם את המציאות. בדיוק, בדיוק. כן. יפה, ועכשיו תראה, מה שמעניין, שבאינסולמנט בנוסף, לנקודה הכי מעניינת, שהעולם עשוי מחלקיקי חוויה, ומה זה חלקיקי חוויה בכלל? איך חלקיקי חוויה עוברים, איך הם באינטראקציה, מה הם השדות שהם יוצרים, איך הם משפיעים אחד על השני, זה משהו שאני חוקרת, אוקיי? עכשיו, מה שמעניין, רציתי להגיד איזה משהו לגבי, אוקיי, מה שרציתי להגיד שאם אתה בעצם הולך עם התודעה שלך, אנחנו מתחילים בתודעה העצמית, אחר כך התודעה הבין אישית, המשפחתית, של העם שלנו, של האזור שלנו, של הגלקסיה, הולכים עוד ועוד ועוד החוצה, עד שמגיעים לתודעה קוסמית. ובעצם אינסולמנט מדבר שיש אנימה מונדו, יש לכל העולם, עם כל המניפסטיישן, עם כל מה שקורה בכל העולם, יש נשמה אחת, ואנחנו קוראים לה the soul of the world, נשמת העולם. זאת אומרת, כל העולם בסופו של דבר, יש לו נשמה שהיא מהות, וגם היא עוברת חלקיקי, וגם היא עוברת חוויות, והיא גם בהתפתחות, היא בהתפתחות ובאיזשהו לילה, באיזשהו משחק, לילה זה מסנסקריט, זה איזשהו משחקיות לראות מה אני יכולה ליצור, מה אני יכולה להיות. עכשיו היא יוצרת כל מיני דברים, אנחנו יוצרים עכשיו AI, אנחנו יוצרים מלחמות, לכן כשאומרים, כשמנסים להבין את הפוליטיקה כמו האזורית, זה מאוד מאוד מורכב, כי יש פה בעצם כוחות שהם הרבה מעבר לישראל ואיראן וארצות הברית ורוסיה, יש פה כוחות שקשורים בכלל לכדור הארץ, ויש פה התפתחות בכיוונים מסוימים, אז זה הרבה יותר מעניין מאשר רק אני הפתסתי והם הפגיזו, כן. אוקיי, אני יודע שאין לנו הרבה זמן, ויש לי 3 שאלות מאוד מאוד חשובות. אז הראשונה היא, אני רוצה רגע להוציא אותנו, אנחנו יכולים לדבר על התיאוריה עד השנייה האחרונה, אבל אני רוצה דווקא להוציא אותנו רגע מהעבודה, שאני יודע שכבר שנים את עובדת על הדבר הזה, ולשאול שאלה אחרת. אני יודע שאת באת מעולם ה-IT. מה גורם למישהי שבאה מעולם ה-IT לעזוב הכל, ולהתחיל להתעסק בדבר הזה? מה הוביל אותך, ומה מנחה אותך היום, להקדיש את זמנך, מרצך וכספך לדבר הזה? לשבת איתי היום. קודם כל, תענוג לשבת איתך, ארז, תענוג לענות ולהקשיב לשאלות שלך ולמה שאתה עושה. אני מקווה לראיין אותך בקרוב מאוד, אני יודעת, אתה תמצא זמן. אז ככה, כשאני התעסקתי בעולם ה-IT, רוב האוריינטציה שלי הייתה להסתכל על תהליכים שארגונים עוברים, ולהסתכל על מערכות מידע שיכולות לתמוך בארגון. אז בעצם ההתבוננות היא התבוננות סיסטמית. סיסטמית זה אומר, אני מסתכלת על כל מה שקורה בארגון כמערכת, אוקיי? מערכת זה אומר שיש לה הרבה מאוד חלקים, יש זרימה בין החלקים, יש מבנה, יש מנגנון, יש תפקיד וכדומה. ובשלב מסוים, בשנות ה-30 לחיי, כרגע אני בשנות ה-50 לחיי, בשנות ה-30 שמתי לב שזה כבר לא משהו שם חסר מבחינת הנשמה שלי. אז אנחנו לא דיברנו על כל הנושא האישי והנושא של ההילינג דרך אינסולמנט, כי אינסולמנט, אוקיי, נחמד, כל המודלים וכל הקוסמוס הזה, אבל... זה השאלה הבאה שלי. כן. אוקיי, תכף נגיע, אני מקווה שנגיע, אני מקווה שנספיק, כן. אבל בעצם ההתבוננות הסיסטמית שהייתה לי בעבר, והמוח, המבנה המנטלי של התבוננות על כל דבר כמערכת שהיא הדדית, הייתה איזושהי כמו היה איזשהו חוסר סיפוק מסוים, שהנשמה שלי רצתה עוד משהו, אמרתי, מה את רוצה? מה באמת את רוצה? יש לך עבודה, יש לך חברה, יש לך אנשים, מה את רוצה? אז התחלתי במסע חיפוש למה הנשמה רוצה, והנשמה
מאוד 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 הייתה לה אוריינטציה לכיוון של מיסטיסיזם, מיסטיקה, כן. מיסטיקה, תודעה, מציאות, אומנות, שירה, ריקוד, מדיטציה. אז בעצם את אומרת, את בעצם את עושה את אותו דבר, את מסתכלת על המערכת, כן, ולקחת את זה פשוט לרמה הקוסמית, וזה מוביל אותי לשאלה הבאה, כי אנחנו לא עושים דבר כזה, את לא תיאורטיקנית, את כן, אבל את גם בן אדם מאוד מאוד מעשי, ויש משהו שמוביל אותך ביום יום, הדבר הזה עוזר לאנשים, אני יודע שאת עושה גם הילינג, תסבירי לי את הקשר, איך אנחנו הולכים מתיאוריה כל כך גלובלית, כל כך מופשטת, לרמה של מצפן למסע, או הילינג, תסבירי לי. אוקיי, נהדר. אז תראה, קודם כל, אני הייתי חייבת להתנסות עליי. אמרתי, אוקיי, ירד כל הידע הזה, ירד מאיפשהו, מהנשמה שלי, מאיזה שדה, אוקיי, מה אני עושה איתו? כי אני באמת מאוד מאוד, מאוד, אני אישה של תכלס, ואני גם מהנדסת, כן. ואני גם מנתחת מערכות מידע, וגם עם ביזנס, אז אני, אוקיי, נחמד כל התיאוריות וכל האילוסטרציות האלה, מה אנחנו עושים עם זה תכלס? אז קודם כל, אני ישבתי במדיטציות סביב זה, ומה שזה גילה לי בעצם, שכל מחלות שאנשים חווים, זה קשור בסידור של השדה שלהם. איך השדה מסתדר? ואמרתי, אוקיי, אם זה קשור בסידור, איך אני יכולה להשפיע על הסידור של השדה הזה? אם בן אדם בדיכאון, אם בן אדם הוא אובדני, אם בן אדם חולה עם סרטן, עכשיו אני עובדת עם קבוצה ענקית של אנשים שמחלימי סרטן, מחלימי ומחלימות, איך זה יכול לעזור להם, אוקיי? השאלה הבאה שהגיעה, זה אם הכל בעצם סובב סביב השדה וסביב החוויה, איך אני יכולה להשפיע על זה? אז בעצם חלקיקי החוויה שלך משפיעים בעצם גם על המבנה של הגוף נפש נשמה. ואז מה שיצרתי זה גוף של ידע, אז קודם כל ירד אינסולמנט, שזה מסביר את המהות, כמו את הפיזיקה של זה. אחר כך ירדה האפליקציה של זה, שזה בעצם הילינג, התפתחות ויצירתיות. זאת אומרת, אם אני, לדוגמה, עם היצירתיות שלי, אם הייתי ממשיכה בעולם העסקי, ולא הייתי הולכת ליצירתיות בתחום של אינסולמנט, אז זה לא היה בהלימה עם הנשמה שלי ועם השדה האמיתי שלי, אוקיי? אז יש פה בעצם 3 אזורים, יש אזור של הילינג, של ריפוי, יש אזור של יצירתיות, ויש אזור של התפתחות, אוקיי? עכשיו, כל האזורים האלה, אני קושרת ביניהם לבין אינסולמנט, לבין השדה שלך וחלקיקי החוויה שאתה משדר. אז בעצם יש קשר ישיר בין ההבנה של האינסולמנט הפרטי שלך. זאת אומרת, אינסולמנט זה לא רק מודל כללי, אתה עובר כרגע אינסולמנט. הארז שאני מכירה אותך 20 שנה לדעתי, הארז של ה-20 שנה הוא לא הארז של היום, אתה עברת תהליך של אינסולמנט. שזה ongoing, זה תהליך מתמיד של גילוי, חיבור וביטוי הנשמה שלך. כן. גילוי. יפה, יפה. אז בעצם את אומרת אני חושב שיש לנו דקה, אבל את בעצם אומרת, מההבנה של המנגנון, אם הכל מורכב מחלקיקי חוויה, אז כשמישהו סובל, כשמישהו יש לו בעיה, כשמישהו תקוע, אנחנו יכולים למצוא את חלקיקי חוויה שמשפיעים על כל השאר, ולעשות את הדבר הזה. אז אם מישהו רוצה ללמוד, וזו השאלה השלישית שהייתה לי על אינסולמנט, אני יודע שלי יש את זה, רגע, אז קרב את זה אליי, כדי שיראו לי את הספר הזה, ואת הספר הזה, ושניהם יפהפיים, פשוט כאילו רמת וכל כך הרבה אינפורמציה, אבל מה בן אדם יכול לעשות כדי ללמוד עוד? אז קודם כל, האתר שלי, natalizaytuni.com באנגלית, הספרים באנגלית, יש לי כמה מאמרים בעברית, שגם אפשר למצוא באתר שלי, יש לי ערוץ יוטיוב, שבו יש די הרבה דוגמאות של שיעורים והילינג ומדיטציות, ואני גם אולי אתרגם את הספר לעברית, אם יבוא האדם, יגיד נטלי, אני רוצה לתרגם, אני רוצה לעבוד איתה, כרגע הוא מתורגם לגרמנית, ספרדית ואנגלית, אין אותו בעברית, אני רוצה שהוא יתרגם לעברית, כי אני עובדת עם הרבה אנשים בעברית, אז זהו, בעצם באתר שלי שאלות, ואני פתוחה לכל מיני שאלות, שיעורים, אני מאוד מאוד נהנית מגוף הידע הזה, זה ממש וואו, כן. תודה, תודה נטלי, היה לי את העונג, ואני בטוח שאם יהיה לאנשים שאלות, או ירגישו את המשיכה לעבוד איתך באיזשהו מישור אישי, אז הם ייצרו את הקשר, ותודה על ההזדמנות לראיין אותך, תמיד עונג וזכות. תודה רבה, ארז, תודה.